יכוון רגליו זו אצל זו עד שיהיו נראים כרגל אחת לגמרי, ואין די במה שרגליו נוגעות זו בזו בעקב, ובדיעבד אפילו לא כיוון רגליו כלל יצא, וטוב לכוון רגליו גם בשעה שאומר קדושה עם השליח ציבור, ואומנם זקן או חולה שקשה להם מאוד לכוון רגליהם זו אצל זו, יכולים להתפלל אף לכתחילה בלא שיכוונו רגליהם כרגל ישרה, והמתפלל ברכבת או תוך כדי נסיעה לכתחילה יצמיד את רגליו זו אצל זו ויתפלל, ואם אינו יכול לעשות כן לא יבטל התפילה בגלל זה, שעדיף שיתפלל ברגליים פתוחות בעמידה מאשר ברגליים צמודות אבל בישיבה. בעת תפילת 18 יניח ידיו זו על זו על זו על ליבו, יד ימין על שמאל, כעומד כעבד לפני רבו, באימה, ביראה ובפחד, ולא יניח ידיו על חלציו, מפני שהוא דרך יוהרה. ולדעת רבנו האריזל, יהיו פני כף ימין על כף אחורי כף שמאל, ויהיה הפרק האמצעי משתי הזרועות כנגד פני המתפלל, ולדעת הרמק יכניס אגודל יד שמאל לתוך כף יד שמאל. ואומנם כיום רבים לא נהגו בהנחת הידיים על הלב, ויש להליץ על מנהגם שיש להם על מה שיסמוכו, ובפרט בעת שאוחזים בסידור, ועל כל פנים יש להיזהר שלא להניח ידיו שלובות מאחוריו, שאין דרך לעמוד כך בפני נשיאים גם בזמן הזה. יש נוהגים כשעומדים להתפלל, הולכים לאחריהם ג' פסיעות וחוזרים לפניהם ועומדים להתפלל, ומן הדין אין צריך לנהוג כן. צריך שיחוף ראשו מעט באופן שיהיו עיניו למטה לארץ, ויחשוב כאילו עומד בבית המקדש, ובליבו יכוון למעלה לשמיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.